שלום, שמי יעל צולר. אני תלמידה בכיתה ז' 4 בבית הספר לאובק, ואני שמחה להציג לכם את סרטון המשפחה שלי. זאת המשפחה הקרובה שלי. אמי, לילך, אבי, טל, אחותי הגדולה נוגה ואחי הקטן יואב. אלו הם הוריה של אמי, סבא עמיעד וסבתא חמוטל. ההורים של סבי עמיעד הם נחמן ואסתר אלכסנדרון. ההורים של סבתי חמוטל הם אבשלום ושלומי טוקשי. אלו הם הוריו של אבי, סבא יצחק וסבתא פרומה. ההורים של סבי יצחק הם זיגו ורוזיקה צולר. ההורים של סבתי פרומה הם משה וגולדה גולדשטיין. שם המשפחה שלי הוא צולר. צול בגרמנית פירושו מכס, ומקורות השם מצביעים על כך שכך כונו העוסקים במלאכת איסוף המיסים באירופה העתיקה. משפחת אבי היא ממוצא רומני עם מקורות גרמניים. עובדה מעניינת היא ששם המשפחה של משפחת המלוכה הרומנית הוא הוהן צולר. הוהן משמעותו גבוה או גדול, כך שהמלך עצמו מכונה בעצם צולר הגדול. זאתי עתירה של המלך הוהן צולר שברומניה. המשפחה של סבי, יצחק צולר, אביו של אבי, התגוררה בדורוחוי שברומניה. אבא של אבי היה מנהל של חברה ממשלתית שאספה והפיצה את התוצרת החקלאית מכל הכפרים. רומניה הייתה אז תחת משטר קומוניסטי עם מפלגה אחת ששלטה בהכל, וכל תוצרת הייתה שייכת למדינה. באותה תקופה החלה רדיפה של היהודים, ורבו התנכלויות ליהודים על ידי המדינה. ברומניה פעלה משטרה חשאית קשוחה ואכזרית בשם הסקוריטטה שכולם חששו ממנה. המשטרה החשאית החלה לקחת יהודים שונים לחקירות כדי לבדוק אם הם מנהלים קשרים עם ישראל או עם ארגוני חופש וזכויות אדם. במסגרת הלחץ על היהודים, בכירים רבים פוטרו מתפקידיהם הממשלתיים, וגם אביו של סבי פוטר מעבודתו, וניקח לחקירות על ידי המשטרה החשאית. בשלב זה, ההורים של סבי החליטו שהם כבר לא יכולים לחיות במדינה, והגישו בקשה לעזוב את רומניה לישראל. סבי היה בכיתה ח' לפני סיום שנת הלימודים. הם טסו מבוקרשט לנפולי שבאיטליה, שם הם המתינו חודש במלון והפליגו ארצה באוניית עולים. הם הגיעו לנמל חיפה ב-1.9.1965 ושוכנו על ידי המדינה בקריית-אתא. זאתי חנוכיה שעוברת במשפחה שלי מדור לדור, מסבא רבא שלי, סבא של אמי, הצייר אבשלום טוקשי, שהיא מעשה ידיו. החנוכיה בגובה 85 סנטימטר וברוחב 60 סנטימטר, עשויה על שלט של ברזל ומסביב שילוב של בטון וגבס. החנוכיה צבועה בצבע זהב. סבי עמיעד מצד אמי השתתף בקרב על גבעת התחמושת. לאחר סגירת מיצרי טיראן והטלת המצור הימי על אילת, היה ברור שהפתרון למצור הימי על ידי המצרים יושג במבצע צבאי, כיוון שכל המאמצים הדיפלומטיים נכשלו. תקופה קצרה קודם לכן השתחררתי מהשירות הצבאי במסגרת הנח"ל המוצנח, והוצבתי לשירות מילואים בצנחנים בחטיבת צנחני מילואים מספר 55 בפיקודו של מוטי. בתקופה זאת שלאחר השחרור הייתי חבר בקיבוץ צאלים ועבדתי בשלחים. גויסתי למילואים של מלחמת ששת הימים באמצע החריש על הטרקטור. הוא התייצב במחנה ישראל, ליד שדה התעופה בן גוריון. המשימה שהתכוננו עליה הייתה צניחה בחולות אל עריש בחצי האי סיני כדי להגיע לאויב באורפו. ב-6 ליוני 1967, ביום פתיחת המלחמה בצהריים, בעודם מצטיידים בתחמושת ובציוד צניחה, הודיעו להם שבעקבות התקפת הירדנים על ירושלים והפגזתה, משנים להם את המשימה, לעלות באוטובוסים לירושלים. היחידה עלתה אחר הצהריים לירושלים בדרכים עקלקלות, כדי לא להיחשף להפגזה של הירדנים, על הציר הראשי המוביל לירושלים, שהוא כביש מספר 1. הגענו לשכונת בית הכרם בירושלים, שהיא בצד המערבי של העיר, ובחדרי המדרגות של הבתים מסרו לנו את פקודת המבצע לכיבוש בית הספר לשוטרים, שהיה מבנה מבוצר הממוקם על גבעת התחמושת. האתר של גבעת התחמושת שלט על שכונה במחנה ישראל, משם היו צולפים על בתי התושבים. בחצות הלילה נסענו
אל שכונת מחנה ישראל, ושם נצמדנו לחדרי המדרגות והלכנו לאורכם עד שהגענו למקום בו היינו צריכים לבצע את הפריצה לגבעת התחמושת. בשעה 1:00 בלילה התחילה הפריצה והשקט הופר בפיצוצים ובירי. תחת המחסה של הירי הזה עלינו את הגבעה ונכנסנו לתוך התעלות המבוצרות של גבעת התחמושת. שם התחולה מלחמה פנים אל פנים, עקובה מדם, עד שלעת שחר הצלחנו לכבוש את הגבעה ובית הספר לשוטרים. זאת תוך גילויי גבורה של לוחמים שחשפו את עצמם לאש האויב ואפשרו לשאר הלוחמים להתקדם בתעלות הקרב. עשן עלה מן הגבעה, השמש בא, מזרח גבהה, חזרנו אל העיר שבעה, מגבעת התחמושת. חזרנו אל העיר שבעה, עשן עלה מן הגבעה, השמש בא, מזרח גבהה, על גבעת התחמושת. על בונקרים מבוצרים ועל אחינו הגברים שנשארו שם נעצרים על גבעת התחמושת. הקרב נמשך כ5 שעות. אחרי שכבשנו את גבעת התחמושת, המשכנו וכבשנו את הר הצופים ואת רכס אוגוסטה ויקטוריה, ויום אחר כך נכנסנו דרך שער האריות לעיר העתיקה ולכותל שנכבש על גדוד אחר של החטיבה. יחד עם התחושות הקשות על מות חברינו בקרב ועל הפצועים הרבים, שחרור ירושלים והעיר העתיקה יצר התרגשות ותחושה של הישג, השלמת המשימה וקיום שליחות חשובה. זאת הייתה הפעם הראשונה שזכיתי לראות את הכותל ולגעת בו. פה נמצא סבא שלי עם עוד צנחנים, אחרי שחרור ירושלים בכותל. שחרור ירושלים בזמן מלחמת 6 הימים היה ב3 הימים הראשונים של המלחמה, והוא היה בין צה"ל ללגיון הירדני. המטרה העיקרית של צה"ל הייתה למנוע מירדן לכבוש את מובלעת הר הצופים, ובכלל למנוע מירדן לכבוש שטחים מישראל. ב5 ליוני 1967, בשעה 9:40 בבוקר, פתח הצבא הירדני במלחמה בגזרת ירושלים, שכללה הפגזה כבדה על ירושלים המערבית. ישראל הגיבה במתקפת נגד וכבשה את ארמון הנציב. המשך הקרבות היה ביוזמת ישראל, אשר הפעילה מספר כוחות מדרום, מצפון וממערב, והחלה בכיבוש ירושלים. בבוקר, 7 ליוני 1967, נכנסו כוחות חטיבת הצנחנים וחטיבת ירושלים לעיר העתיקה, ושחררו את הכותל ואת הרובע היהודי. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. רות שריף כפעלו, כל הכבוד, כל הכבוד.